שלום נטלי. שלום האח הגדול. את מתרגשת? קצת. זה טבעי להתרגש שאת במקום כל כך חשוב. את רוצה לספר לנו על היום הראשון שלך בבית האח הגדול? טוב, האמת שהיה לא כל כך... היה ריב עם נטלי ודדון. כן. קראו לה גם נטלי. כן. קודם כל, זה נראה לי בכלל לא לעניין, שבכלל מביאים עוד נטלי. מלכתחילה, אני לא מבינה למה אני צריכה בכלל להיכנס לסיטואציות כאלה. כאילו, זה לא אישי כלפיך, האח הגדול, פשוט... לא יודעת, נראה לי שאמורים לחשוב על דברים כאלה, זה יוצר... איך קוראים לזה? התנגשויות. נטלי, את חושבת שאת מוכנה למקום הזה? מוכנה, את יכולה... בטח שאני מוכנה, זה לא עניין של מוכנות. זה עניין של תפיסה, מבין? של... זה ב... ברור שאני מוכנה. ואת רוצה להשיג בבית האח הגדול משהו או ש... תהילה. כן. תהילה. פרסום, הצלחה. את יודעת שבית האח הגדול זה לא סתם עוד תוכנית טלוויזיה, זה האליט של התוכניות, ומי שמגיע לפה מגיע אחרי סיפור מאוד קטלני, אנחנו מבררים שיש לו יכולות הרס עצמי גבוהות, לפגיעות. אני יודע. את מוכנה להכל נפשית? נראה לי שכן. תראה, אני גדלתי בשכונה לא פשוטה. אז חוויתי את הקשיים האלה ואת ה... ונטלי השנייה באה מצהלה. היא באה מצהלה. פתאום היא נכנסת לך לפריים וגונבת לך את השם ואת דדון. ו... מה מצאת בדדון? דדון... דדון. הוא מזכיר לי את החבר הראשון שלי. איזה מופן? בדיבור שלו, בהתנהגות, בלבוש, בטקט. בצורת ההליכה אולי. גם בהליכה, כן, כן. גם איכשהו יורק, הוא ממש, ממש יורק כמוהו. כן. יש לו... ראינו שאת מסתכלת עליו בהרצה ברגעים קשים. טוב, לא... טוב, נו, אולי קצת, אבל... מה היית רוצה להגיד לצופים שרואים אותך עכשיו בכל הארץ, יושבת בבית האח הגדול, המדהים? קודם כל שאני בן אדם חזק, ואין לי ספק שאני אגיע כאן רחוק, אתם עוד תשמעו עליי. מה תעשי עם הפרס? חשבתי לקנות BMW, ואולי מכונת כביסה להורים שלי. זה מאוד מרגש. כן, כפרה עליהם, אני ממש אוהבת אותם. ונשיקה, אמא, אבא, מכונת כביסה תהיה שלכם. תודה נטלי, שיהיה לך בהצלחה בבית האח הגדול, את נהדר. תודה אח הגדול. תודה, את יכולה ללכת. רגע, נטלי. תהיי מוכנה לעשות הכל בשביל להישאר בבית האח הגדול? כן. הכל? כן. מה הדבר הכי גרוע שהיית? האם היית רוצחת מישהו? לא הייתי אוהבת את זה. אבל אם זה לא מישהו מאוד חשוב בעולם, כנראה שכן. איך את יודעת אם מישהו חשוב לא? לפי מה שהאח הגדול אומר, כי האח הגדול יודע. איך היית מעדיפה לרצוח? חשבתי על סכין? סכין. זה מאוד אמיץ מצדך. רוב אנשים אמרו דחיפה מחלום, כדורים. לא, סכין. מאוד אמיץ. סכין זה... יש בזה תחושה כזאת של רצח. אז...
אם כבר לרצוח, אז חשבתי סכין. זה גם יותר... ואם את רוצחת את דדון? היית רוצחת את דדון? אולי אותו אחרת. הייתי רוצחת אחרת. אולי... את יכולה ללכת. תודה. תודה לך גדול.